עולמות או... כן, בהחלט. בגנים הבוטניים של אוניברסיטת תל אביב הבאנו זרעים, אני כבר הייתי 5 פעמים ב-ESHL, הבאנו זרעים משם, הנבטנו אותם, ואנחנו, יש לנו עכשיו הרבה צמחים מהאוכלוסייה המיוחדת הזאת. זאת אוכלוסייה מאוד מאוד מיוחדת, מכיוון שהסוג עצמו מונה כ-70 מינים. רק מין אחד נמצא ב-ESHL ואחד במדגסקר. כל היתר נמצאים מזרחה, מהודו, ציילון, אזור של אוסטרליה, וזהו מין מיוחד במינו. אז בואו נראה רגע איך בדיוק הוא טורף את החרקים. יש לנו כאן סרט שצולם לטלוויזיה בערבית, אפשר יהיה לראות את זה. הנה. جهاز الهضم في نبات البلبوس هو الجرة. هذا العضو يقع في أعالي الورقة. البلبوس ينتمي إلى فصيلة النباتات ذات الجرار المنتشرة في أمريكا وفي جنوب آسيا وفي أستراليا. خلافا للديونيئة تنقص البلبوس القدرة على التحرك أو الإحساس، لكنه مزود بنظام اصطياد لا يقل عنها تعقيدا. لون الجرة والرحيق الموجودين في فتحتها يغريان ويجتذبان الحشرات. قطرات الرحيق المبعثرة على امتداد السويقات وعروق الأوراق تقود النمل والحشرات الجامعة للرحيق إلى فتحة الجرة. كميات الرحيق تزداد حول فتحة الجرة وباتجاه الأطراف الداخلية، وتحمل الحشرة الجشعة على التقدم نحو الهاوية. إضافة إلى ذلك يشتد انحدار الجدران الداخلية باتجاه فراغ الجرة الداخلي، وهناك شعرات تتجه إلى داخل الجرة توجه تحرك الحشرة إلى الهاوية، كما تلتصق أرجلها بمسحوق لزج وكأنها تدوس الوحل إلى أن يرتخي إمساكها. في نهاية المطاف تزل أرجل الحشرة فتنزلق وتسقط إلى قاع الجرة. هناك تنتظرها عصارة تغرق فيها ويشرع النبات في هضمها. דוקטור אגמי, אתה בטוח שהצמר הזה לא טורף ילדים? לא יכול איזה ילד להתחלק לתוך, כמו שכבר ראינו דברים כאלה, אתה יודע. פעם אחת ראיתי באמת צממית נכנסה לתוך הצמח, ולפני שהחרק נופל פנימה לתוך הנוזל המעכל אותו, היא בלעה אותו לפני כן, עשתה לו אמבוש יוצא מן הכלל יפה. אבל ידועים מקרים של מינים אחרים של קדניות עם מלכודות הרבה הרבה יותר גדולות, שבהם גם ציפורים וגם דו-חיים וגם זוחלים אחרים יכולים להילכד. אז רגע, מה באמת הצמח מרוויח מאותם יצורים שהוא בולע, שהוא מעכל? הוא חי בבית גידול שמינרלי המזון שלו נמצאים בחוסר, והוא בצורה כזאת מגוון את התפריט שלו. תארי לך שהיית צריכה כל היום לאכול באותה מסעדה. בצורה כזאת הוא יכול לגוון ולהפיק מן החי אלמנטים נוספים. בדרך כלל צמחים אוכלים בעלי חיים. פה יש לנו דוגמה הפוכה. עכשיו בוא נהיה רגע הפרקטי, אם אנחנו באמת חושבים לשים את הצמח הזה בסלון כדי שהוא יחסה לנו את היתושים בבית, אז כמה יתושים הוא יכול לבלוע, ומה עושים כשהוא מתמלא? זורקים וקונים חדש, או איך בדיוק מתנהגים איתו? תראי, כל בוקר שאני פותח את הבוקר שלי, כשאת נמצאת ככה באולפן, אני נמצא בגן דפנה קרסו שלנו, בגנים הבוטניים של אוניברסיטת תל אביב, כל, לא קורה שאני פותח קאט כזה והוא לא מלא עם חרקים בפנים. ואז וכשהוא מלא, מה קורה? זה לא מתמלא עד למעלה. עד גובה הנוזל זה יכול להתמלא, וזה פשוט מאות רבות של חרקים נמצאים בתוך הקאט הזה. עכשיו הוא יכול לעכל אותם ולהמשיך כל הזמן לבלוע עוד ועוד חרקים? תראי, יש אורך חיים מסוים לקד. בסופו של דבר הקד הזה גומר את מחזור החיים שלו ומתייבש. אבל כל הזמן יש יצירה מחודשת של קדים נוספים. לא הייתי אומר שאדם שיהיה לו צמח קדנית בבית, לא יהיה לו שום יתוש זמזם למעלה. לא. זה לא דבר שהוא מחסל אותם בצורה חד משמעית. אבל האפקטיביות, כשאני הולך לה, כמו שאמרתי, לחממה הטרופית שלנו ורואה באיזה מידה הקדים האלה מלאים מלאים עם חרקים, כן, זה פשוט מרשים. ועכשיו אתם גם מציעים את זה לשיווק מסחרי, אז כמה זה יעלה לנו לרכוש מין כותל חרקים כזה שנרצה להעמיד בסלון? אנחנו מכרנו צמח כזה לידידי הגנים הבוטניים שלנו בסביבות 20 שקל. הנה, אפשר כאן לראות כל כך יפה את המבנה הזה של הקד עם המכסה שמעליו. אגב, המכסה יעל, הוא לא נועד לסגור את הפתח לחרק, אלא הוא נועד רק שזה יהיה כמו מעין מטריה כזאת שהנוזל לא יימהל עם מי הגשם, כי זה גדל בג'ונגלים ויש שם הרבה גשם. אז המטריה הזאת נועדה כדי לא למהול את הנוזל הזה. איך מגדלים אותו בבית? מה צריך לעשות?
צריכים לבקש מזה שמקופף את הבננות שיעשה סיבוב אצלו כל בוקר, וצריכים לדאוג שהטמפרטורה לא תרד מתחת לסף מסוים, נגיד של 18-19 מעלות. גם בחורף יש לנו את התנאים האלה בחממות הטרופיות שלנו בגן הבוטני, ופשוט הצמחים מסגשגים. איך אתה נלחם ביתושים אצלך בבית? עם הקדנית או עם איזה תרסיס? בבית עדיין אין לי תנאים של חממה טרופית, אבל כאשר אני נמצא בחממה שלנו, בחממה הטרופית שלנו, אז אין לי שם בעיה של יתושים. אני כמעט מרחף בין הצמחים. דוקטור משה אגמי, תודה רבה לך. תודה רבה. להתראות.